מקום המקדש קובעים האבות הקדושים. אברהם והעקדה אומר, יראי, ואומר, השם יראה, השם יראה, שזה בחינה גדולה מאוד וחשובה של בית המקדש. ואילו יעקב, במקום הזה אומר, מה נורא המקום הזה, שזה מקום שנראה השם, אין זה כי אם בית אלוקים, שזה לא רק מקום שהשם נראה, אלא יש בית לקדוש ברוך הוא, וזה גם שער השמיים, שזה מקום שבו עולות כל התפילות. האמת היא שהוא גם מגלה לנו את העובדה שהמקום הזה הוא צינור השפע, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. אז מי שגלה לנו את התכונה הבסיסית של בית המקדש, זה האבות הקדושים. אלו האבות הקדושים הם אלה שגילו לנו את המקום הזה. וגם אנחנו צריכים לדעת שגם בחורבנו של בית המקדש, כמו שהיה בזמן האבות, כל המעלות האלה נמצאות בתוכו. זה מה שנקרא מקדש של מעלה. זה המעלות הרוחניות, הן תמיד קיימות. אם נזכה, כשנזכה בעזר השם, נראה אותם גם בחוש ממש. ולכן זה הקדוש ברוך הוא כל פעם מזכיר לאברהם ואומר לו, כמו שכתוב בסוף הפרשה, אני האל בית אל, לך תקיים את הנדר שאתה התחייבת, כי הוא חשוב מאוד. וכמה חשיבות התורה מייחסת לכך שיעקב יקיים את נדרו, וכמה צרות קרו כשהוא לא קיים את נדרו. אי רצון שנזכה לחזור ולקיים את מה שהבטיח יעקב אבינו, להקים מצבה, להקים מקום מקדש, במקום שבו נגלה עליו אלוקים.